זה המיקרופון. אתה לא מבין את זה? אתה... כמה שנים אתה במקצוע, תגיד לי. מכניס את המיקרופון מטר קדימה. כל הצעדים ננקטו, ואני חושב שעשינו את הטוב ביותר האפשרי. נכון, ישנה סכנה, אני מעריך אותה כסכנה פחותה, אבל היא קיימת, אבל נערכנו למתן התשובות הטובות ביותר שניתן לתת. ולכן אני פונה לאזרחי ישראל, לנהוג בשקט, להישמע לכל ההנחיות שניתנו ושיינתנו בעתיד אם יהיה צורך, ולדעת שהכל נעשה.